זה ממש כמו שאמר רבנו, להתפלל לא להתפלל, לאכול ולא לאכול. התקיים ברבע פסוק. ביום השני בשבעת ימי המשתה חזרו הזוג ויזכרו איפה הבטלר שהחיה אותו. אליהו, ביום השני בירומן ראש השנה גם ארוך, מצפת 2-3, שחרית גמרנו, הרבה חברים מצפת באו, קרוב ככה ל-18, 17 היו הרבה, עוד 15, הם אמרו שאי אפשר להתפלל להם, אם הם ימשיכו הם ימותו מצער, לא יכלו, לא יכלו, מ-4 בבוקר עד 12, יצא נשמתם. כבר יודעים זה עד 11, אבל ב-12 עבד עשה לנו ניסוך אמור להתפלל במצפת, אוי לנו. אני תשמע מה שהיה פה, היה עבד, כמה אשכנזים בזה, אני הולך לאחד מהעבד, אני חשוב, אמרתי כבוד הרב, אני יכול לדבר איתם, יויו. אמרתי, זה כל זה, זה בא לתשובה שבאו מתחפת, בעלי ראש השנה. אמרתי, יש לי דין בהלכה, אני רוצה לדעת מה לעשות. יש פה אנשים, 6 אנשים, שעמדו להתאבד אתמול בלילה. סתם משוכן הרוב, אני אומר, מה עוד הפעם? אמרתי, רצו להתאבד, ועל מה? אמרתי להם מה שעבר עליהם. ועכשיו על התפילה שבאוסה, יכול להיות שאנשים קחי להם משהו, מה אני יכול לעשות? מה הם רוצים? אתם רוצים להתפלל ביחד בחוץ, תפילה קצרה שנקראת Midnight Express. אני אומר, מה? ואני לא טועה. תפילה שהיא קצרה ואקספרס. אני אומר, זו שאלה חמורה מה שאתה אומר לי. אמרתי, תראה אותם, את לא צריך לעשות הרבה מאמצים. אני אמרתי להם שאני הולך. אז אמרתי, תעשו את הפרצופים. הם היו כבר מוכנים, אבל הם היו ככה. גבורים. אז הוא הלך. תמונה? לקחת תמונה? לקחת תמונה מהם? לא, לא, הוא הלך לשאול מישהו בוועד יותר גדול. הוא חוזר אליי אחרי 10 דקות. הוא אומר, תשמע, תשמע טוב, ככה הוא אומר לי. אתם תתפללו בחצר, ואני לא רוצה שאף אחד מהוועד מהישיבה מברסלב יצטרף אליכם, רק אתם, זה משהו מיוחד. אמרתי, אולי כבודו יכול להתערב איתנו? אומר אני, אמרתי, בעוד שעה אנחנו נקבור נוסף. אמרתי, אולי כבודו זה פיקוח נפש וזה. הוא אומר, טוב, כי אני רציתי שיעמוד על ידינו, שהם יבואו, שיתחיל אותה. אז הוא אמר לי, אני לא רגיל, אמרתי, כבוד הרב, אתה לתת לשאול, הוא אומר, טוב, טוב. הוא יושב איתם, הוא יושב איתנו, לקחנו אחד מהחברים, הכל שלו זה תשעבר. היה יורד גשם. אמרתי, יש פה אנשים שעומדים למות, אמרתי, קדושה, וזה אתה שכנו. מוסף, שעה ורבע, גם ארבו. רגע, תכף, תכף. תשוב. שעה ורבע, אבל ממש כל אחד ביטאת מגיד. כן. לא היו שירים לו כלום. זה שעה ורבע שגמרנו, כל אחד הוציא את זה, הוא מסכים, זה עוגות, סיגריות. וזה מהבאז. ראינו שהוא תמח, שעה ורבע, הוא חנם את זה בחיים שלו. אז הוא אמר, אמרנו לה, אנחנו עושים קידוש, הוא עשה איתנו קידוש, כל אחד נתן לו ויסקי, הוא שותה, הוא היה כמעט שיכור, הוא אומר, אני לא שותה, אני על זקנים וזה, לא שותים את זה. אמרתי, יורד גשם, המצב שלנו פיקוח נפש, עודו אשתי, טיפה, טיפה, הוא לא יכול להזיק, הוא אכל, הוא היה מלא שמח, הוא היה שמח. שעבר רבע מוסף, זה דבר כזה. כאן החברים בסך הכל נתנו לי תיגר אותי אשר.
כבר כמעט שכל כך. אז אחר כך מהוועד היו יוצאים. אז אחד מהוועד יצא עם פרצוף של נשק. הוא הסתכל עליו ונכנס בפנים, חזרו שלושה. באו אליו, והוא היה ככה. אנחנו... אז הוא... באו אליו אמרו... אז הוא אמר לנו, וואה, זה של הבעל. הוא מחר גם תיקחו אותו. גם מחר תיקחו אותו. ואני לא אתכם מתחנן. למחרת הוא היה ראשון, כמו שלא תיקחו. אמר בעדינות, תתנו לי, אתם נתתם לי. היו לו רוגות פרוב. מה זה צחוק היה, אתה יודע מה? ראש שנה שנתתם לרבי ישראל בדיונות, אז באו מהוועד, מה, מאיפה כל הכסף? מה אתם עושים עם הכסף? מה? מדעיין עשו סמור על צבא, תודה. אבא היו יושב על יד ממש הכבר. מכל החברים שעפה את זה, היו נותנים בדיונות. העיניים שלהם ככה היו עושים. מה שצבא... תשמע, טוב. היה אי אפשר לעשות ככה לצבא, כן או כפה. ויצאו כרד זה ככה. אבל אני צריך להגיד, תן לי את הנשק יום כאן, הוא אומר, אני לא יכול, בסדר. יום כאן היה שומר על הכפה. ממש כמו שרבנו אומר. שמירה גדולה. שמירה גדולה, גברי. פחד. פחד. אתה לא יכול לנשק לו את היד, זה כלום. אתה צריך להתקרב, נשק ככה. הוא לא יכול לעשות ככה. הוא שומר את זה. אמרו לו, אבל רבי צריך לפני את הסיד הזה. הוא אומר, אני אשב על זה כל אחר. אמרו לו, לא, רבי צריך. אני מצטער ככה. שמירה, שמירה. אם הייתי מדהים ככה, למה הייתי בא בשביל את הרכבי? אני לא מסכים לדברים האלה. אני לא רוצה למה, אני לא ממנה. אנשים לעבד ראו את התחומים. אני לא יודע כסף זה. איזה גושים היו רק שרות, לא יודעים. אז אחד אמר לי, גושים? אני הייתי לבוא לפה ברכבת, שאלתי... מה? האנשים האלו יש להם כסף כל ה... רק כולם פרומיקים מיליונרים. אתה יודע, מה שהם קיבלו עליהם. עשו תמונות בזה, מאחורת. אז האיש הזה שמפלג איתנו, הוא התחנן לפנינו שנשלח לו תמונה ממנו. כל פעם שאיר אותו, אני אמרתי תמונות. תמונות, תמונות. זה מה זה תמונות. משה זיזו סיפר לי שבשול לא היו קוראים משה זיזו, שבשול בירושלים, בראש השנה, לא היו קוראים סבא עלייה לתורה בראש השנה. לא היו קוראים לו עלייה לתורה. הוא קנה לו. והוא קנה לו. לא ידעו זה בשביל סבא. פתאום הוא הסתובב ונתן את זה לסבא, וסבא שמח מאוד על זה. באותו שנה שלושה מהם נפטרו. שלושה גדולים מהם נפטרו אותו שנה. שהוא מתייחס לעלייה הזו. סבא אמר בזכותה אולי... כלים. לא יודע, הוא אומר סבא שמח מאוד על זה שהוא נתן לו את העלייה. כן, לא מאוד, אבל הוא... ומאותו שנה שלושה נפטרו. מה? שלושה מהם נפטרו, שלושה גדולים. שווה לראות לך בקרוב. פלאו.
תקבל את איתו עוד אלף דולר. אז שהוא עלה, כן, קרא את ההפטרה. אבל הוא לא קרא, הוא ביקש ממישהו. כשסבא עלה, אז קמנו אנחנו. הם לא קמו. אבל לא יהיו, הם חייבו